Shalom, ben Shabbat Shalom lekulam, ben lekol mitemanui verasum, la bet Chabad v'otual ba YouTube. L'chaim, l'chaim v'elibroche. ההתווה הזאת הזאת וכל ההתווה הזאת שעשינו לפני זה וכל ההתווה הזאת שבזאת השם אנחנו נעשה אחרי זה כולם מוקדשים לרפואת שירה בת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז התוודות שלנו אז הבשדות זה התוודות שהיא מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד באז הבשדות זה לא היה סבן שעבר. אמנם זה נכון שסבת שברון זה גם היה סבת מאוד מיוחדת בגלל שזה היה סבת מבורכים אבל זה לא כל כך מיוחד כמו הסבת הזאת למה? כי הסבת הזאת נמצא בצורות חודת. וההתוועדות הזאת זה גם התוועדות לכבוד זה הגענו ל-800 מנויים. כבר 803. ומכאן אני רוצה עוד פעם להגיד תודה רבה. לכל מי שעוזר לנו בבית חב"ד ולכל מי שתומך ולכל מי שמשתף את השיעורים ואת ההתוועדויות שלנו ואני רוצה לברך אותם שהקדוש ברוך הוא יסלח בריאות לכל מי שצריך בריאות כולל שירה בת יהודית חיה שכל ההתוועדויות זה מוקדש לרפואתה וכל מי שצריך דיווג אז בעזרת השם יהיה לו או יהיה לה דיווג
в какой мечте твоих исполнителей. Это бесход десятиставками. А ты еле, он еле полностью. Баны хайли и мечтоны рабыхали. Баним хайли полностью бревах. היום בלילה אנחנו בעצם נכנסים לחודש מנחם אב. ולתשעת הימים. כן. שתשעת הימים, שתשעת הימים מראש חודש מנחם אב עד לתשעה באב. Shema Alecho Inavdi Shema Alecho Bitzari Shbidei Reshi Yave Yoye Bedi באחד ההתוועדות ששר אותה נגונית את רבי אמר. כן בא קודם חד שיחו לראית וציוך בידי יא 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 יא. הרבי אמר לרתון שיוכבדי. וחוץ מטל הדברים שהזכרנו. גם הסבת הזאת זה ההילולים של אהרון הכהן. ובעצם זה שבצרכון להי מנחם אב
Ey Menachem Avni, Adulun Tularin Zadu. Ve Bensim, Arin Zadu. O Bensim Eya, Dinsamar, זה לא רק מצווה. להפיץ את תורת החסידות, אלא זה חובה לכל אחד. ללמוד את זה. ואני כמובן מדבר לא רק אליכם, אל כל מי שבן רצתם יצפה בהתוועדות אחרי שזה יעלה לבית חב"ד שלי, אלא אני גם מדבר אל עצמי. אנחנו צריכים לקבל החלטה טובה, לכבוד יום האלול של האריזל. ואם כבר בענייני החלטות טובות אנחנו עוסקים עכשיו, אז הגיע הזמן, להראות וללמד אתכם איך כותבים לרבי באיגרות קודש. מקודם דיברנו על זה שצריך להחליט החלטה טובה, ללמוד חסידות הרבה יותר לכבוד האריזל. אז הגיע הזמן להראות לכם איך כותבים לרבי מלובביץ' בעקבות קודם. קודם כל נוטלים ידיים, אחר כך לוקחים דף ועיפרון, וכותבים לכבוד אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח סליטה, ואז אנא לעורר רחמים רבים משורת הרחמים על נפש רוח ונשמה, על נרן של מי שכותב ושמעימה
ואז כותבים כל מיני שרוצים ואז מכניסים את הפתק באגרות קודם. אומרים שלוש פעמים יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לדבר. אומרים את זה שלוש פעמים ושמים את הדף ופותחים. והרבי עונה תשובות מדויקות כל מה שתבקשו עצות או ברכות או כל מיני דברים. ונגמור ושכחנו עוד משהו שהשבת הזאת זה גם שבת חזק, כן, השבת הזאת גומרים את את חומש במדבר. ונגמור את ועדת המיוחדת, את ועדות לכבוד שבת ראש חודש ולכבוד המנוי השלוש מאות שלנו. זה כבר 302. המנוי 300 כבר היה, עכשיו זה המנוי 800. לכבוד המנוי 802. המנוי 803. בתקווה גדולה שנתקצר אף מיידמה לעשות את ועדות עם הרבי ועם הרינג'ל כמובן בעיר הקודש והר הקודש ובבית המקדוש השלישי ותכף ומיד מאמין לחיים ולברוכה.